מה קרה? יש לי איזה פדיחות. מה? דברי. אני מסיימת לי הצגה. מקפלת את הדברים. מישהי באה, ניגשת עליי, עושה לי ככה, אני מסתובבת. היא לא מחכה רגע. מתנפלת עליי בחיבוקים, מתרגשת, עוד שנייה התעלפה. לילך, אני לא מאמינה שאנחנו נפגשות ככה. כמה זמן לא התראינו. היינו בקשר כזה טוב, את כל כך חסרה לי בחיים שלי. מה, מי זאת? אין לי מושג מהבחורה הזאת. מה עשית? מה עשיתי? אמרתי, ניתן לה להמשיך לדבר. יקרו שני דברים. או שהיא כאילו תוך כדי תבין שאני זאת לא אני, כאילו, מה את מתנפלת על בן אדם? אולי זאת לא אני. נכון. או שכאילו תוך כדי אני אבין מי זאת. קיצר, היא ממשיכה. כלום, אין לי מושג. אמרתי, טוב, אני אחתוך את השיחה. ואז היא שואלת, מה שלום הילדים? די. כאילו, לא מה עם הילדים, מה שלום אילי ורועי. כן, ואז היא שאלה מה עם הרגל של אילי. די. היא יודעת הכל, היא גם שאלה כמה דברים נורא אישיים, כאילו, היא הייתה בחיים שלי פעם. נו, מה עשית? מה עשיתי? שבוע הבא אני הולכת לבר מצווה של הבן שלה. בקריית גת. אוי, כמה מביאים לבר מצווה היום? אין לי מושג. אוף, את חייבת להפסיק לעשן. כן.